to Racheli, who is one of our volunteer EMTs here in Jerusalem in the women's unit, but also part of our psychotrauma unit. She's a psychotherapist and a professional singer who performs concerts for communities around Israel just for women, and she's a mother of three. Hi, שמי רחלי. ברוכים הבאים לירושלים. הסיבה שרציתי להצטרף ליחידת נשים היא בעקבות מקרים של שכנות ומשפחה שבאו חובשים שכנים שלהם לעזור להם והרגישו לא בנוח ולצחות. הרגישו שהם רוצות לעבור דירה והיה להם אמונאים עם כל המקרים האלה ופשוט חוו איזושהי טראומה נפשית. הבנתי שזה מאוד חשוב, ובמקרה הראשון שלי שקראו לי זה היה קבלת לידה. הגעתי למקום ופשוט הרגשתי מיותרת, חובשים מכל מיני ארגונים לא קיבלו אותי והרגשתי שיש לי מה לתת לאישה ופשוט לא נתתי לה, וכמה חודשים אחר כך קיבלתי לידה ליד הבית שלי וזו הייתה פשוט חוויה מתקנת. האישה כל כך שמחה לראות אותי קיבלתי בזכות זה הרבה ביטחון, והאמת שהיום דווקא מהארגונים האלה קוראים לנו וצריכים את העזרה שלנו. אם אני מקבלת את הלידה או חברתי, זה העיקר שתהיה אישה שתבין אותה, שתהיה עם הרגש שברח לנו, שהיא ממש ככה. That's 90 seconds of life saving. See you next time.